אז מוקו חברים, ברוכים הבאים ל-Man of Medan. אז Man of Medan חברים זה משחק מפחיד בסגנון של המשחקים האלה שבעצם אנחנו שולטים על הסיפור, ובעצם יש לנו כל מיני בחירות לעשות במהלך המשחק, שאם אנחנו נבחר אופציה למשל א' או אופציה למשל ב', אז לשני האופציות האלה יהיה סוף אחר למשחק. בעצם זה משחק שדומה ל-Life is Strange, מי שצפה במשחק הזה בערוץ שלי. אז כמו שאמרתי, זה משחק מפחיד, זה אמור להיות משחק ראשון בסדרה של כמה משחקים שייצאו תחת אותו שם, ובעצם השם הכללי למשחק הזה, לסדרה הזאת יותר נכון של המשחקים, קוראים זה Dark Picture Anthology, וזה בעצם המשחק הראשון בסדרה. אני יודע שכבר הולך לצאת משחק שני ממש ממש בקרוב, שהולך להיות תחת אותו כותרת, אבל בעצם זה הולך להיות סיפור אחר לגמרי, דמויות אחרות לגמרי, הכל בעצם הולך להיות שונה לגמרי. אז זהו חברים, מעבר לזה אני לא ממש יודע על המשחק, אני יודע שהוא מפחיד, אבל מעבר לזה אני לא יודע שום דבר. אז בואו פשוט נעשה סטארט גיים ונראה לאיפה המשחק הזה והסדרה הזאת בעצם ייקחו אותנו. Alrighty, Buster. We better mosey on back to the ship. Whoa. Stop the presses. What? Looks like old Charlie Charming's got a little business to attend to. 你能搏斗吗? 勇士? Can I fight? Hey, give me a quarter. Why? Gonna find out my future. אוקיי, זה נראה ממש מוזר. What's in store for me, Pop? 你对这些牌有疑问吗? מעניין למה הוא לא מראה את הפרצוף. רגע, מה אני אמור לעשות? Use to choose. Will be which? Tell me about my son. בוא נעשה את זה. So, when am I gonna hit the jackpot? You know, all that glitz and glamour. Used to choose. אז כעיקרון אני משחק עם העכבר, אני יודע. יש פה ושם נראה לי אופציות שאני אוכל נגיד ללחוץ לכפתורים וכאלה. עכשיו יש לי בעצם בחירה במבו טייל או דרגון טייל. אני אבחר בדרגון אולי. Tell me what you see. פרס ללחוץ על הכפתור to pick object ואז להזיז את זה עם העכבר לפה ולשם, הבנתי. It looks like a fish. יש לנו דג. 你的财富 可能来自任何方向 但是 当这样的风吹来 死亡和厄运 肯定会随之而来. Oh my god. מוות הולך להגיע בקרוב, זה כבר לא נשמע טוב. Wait, what? What does that mean? Hey, what does that mean? What the hell, man? Hey, bud. Let me get a go at it. Oh yeah? You think you got the stuff? 你能比你的朋友打得更好吗，勇士? Fight? Sure. Let me another quarter. Gonna start a tab. Oh,
I'll give it a whirl. Okay, use to aim and press to punch. Okay, אז אני מזיז את זה גם ככה. Okay. Boom. Boom. זהו? פעמיים? יש עוד פעם. Boom. Boom. D. Oh shit, okay, יש לנו פה כפתורים ללחוץ. D. Okay. הכל פה גם הזמן, אם תשימו לב, אני חייב לעשות את זה יחסית מהר. בום. בום. די. בינתיים מצליח לנו או שיט. לא הספקתי, אתם רואים מה זה חברים? קיבלנו מכה בפרצוף. אז נראה שכאילו הכפתורים שלנו זה A ו-D. Hey, Chuck, we better get back to the ship. We don't want to get stranded. Come on, man, just let me ask another question. We really need to get back. אני צריך לשים את האצבעות שלי על A ו-D ופשוט להיות מוכן, כי אני לא יודע מתי אני צריך ללחוץ עליהם. כל מיני ארונות קבורה כאלה. בהתחלה היה לנו ארונות קבורה עם דגל של ארצות הברית, זאת אומרת, הם כנראה היו חיילים או משהו כזה. ופה יש איזה גולגולת כזאת, נראה טיפה מוזר. לא יודע אם זה בכלל באמת ארון קבורה או משהו כזה. אני חייב להגיד לכם, אבל חברים, המשחק הזה נראה ממש מטורף מבחינת הגרפיקה. הם חזרו שיכורים לספינה. נשים אותו לכלא או משהו כזה? אני חושב. והספינה יוצאת לדרך. אז מה, אנחנו משחקים בספינה הזאת או משהו? אוקיי. יש נזילה. Oh my goodness. נראה לי שזה נראה כאילו יש רעל בתוך הדבר הזה. עכשיו הוא בדיוק נכנס לתוך המים. סיג ביי, בית חולים נראה לי, משהו כזה? אוקיי, עכשיו אני יכול להזיז את השחקן ואני יכול ללחוץ את דברים. אוקיי, אז לוקחים עם זה ואז אני יכול לסובב את זה נראה לי. The pups come back soon. אוקיי. נבדוק עוד מה יש לנו כאן בחדר לפני שאני יוצא מכאן.
זה נראה מוזר שהשחקן הזה הולך כאילו עם הכפתורים והכל. יש לנו כאן משהו על השולחן? אין שום דבר? אני יכול להמשיך ללכת כאן? לא, אני לא יכול. אוקיי, אז נראה לי שכל מה שיש לנו לעשות זה פשוט להסתכל לזה, לתוך הדבר הזה. Oh my god! What the hell? Oh my god, לא ציפיתי לזה. זה נראה לי רופא, לא? רופא מת? יש לנו כאן מפתח, קצת כסף. אני יכול לקחת את המפתח, אני יכול להזיז אותו כזה. סבבה. אני יכול לראות, להסתכל על הבחורצ'יק כזה. לא נראה לי שיש בכלל אופציה לעשות משהו איתו. טוב, אז בואו נצא מהחדר, נראה לי שכבר עשינו הכל כאן. כאן יכול להיכנס, יש פה משהו בצד הזה? לא, אז כנראה אני צריך ללכת לצד הזה. Howdy, Charlie. How's your time off? Just get me out of here already. What the hell is going on out there? Heard aircraft and gunfire. Me too. And there was a corpse. What? In the sick bay. Something's wrong. Let's get out of here. קדימה, אחריך. או שקודם אני? אוקיי, אחלה חבר יש לי, נותן לי ללכת ראשון. Oh my god. Oh shit. Keep calm, press S. אוקיי, צריך ללחוץ על S. כל פעם שמגיע לדבר הזה. בום, בום. זה מרגיש לי כמו גיטר הירו עכשיו. אנחנו צריכים פשוט להרגיע אותו, שהוא לא יילחץ. אוקיי, סיבוב שני חברים. מעניין מה יקרה אם אני לא אלחץ על זה. יכול להיות שהם יתחילו לפחד או משהו כזה. אוקיי. רגע, אני בכלל אמור ללכת לכאן, זה טיפה מוזר לשחק עם עם הזוויות פה של של המצלמה והכל. What the hell? נראה כמו ילד קטן. או, אתם רואים על הרצפה? יש את הרעל הזה? Oh my goodness. רגע, אני יכול ללכת לשם אולי? לא יודע אם... אוקיי, בוא נלך לכאן. נראה שאני יכול לפתוח את הדלת הזאת. Hey, Charlie, help. קדימה, צ'ארלי, תעזור לנו. עד, שתיים, ו... אוקיי, אני צריך ללחוץ הרבה פעמים על S, אוקיי. מה, זה לא עבד? אוקיי, רגע, בוא נעשה עוד הפעם, לא הבנתי בדיוק למה זה לא הצליח. Rapidly to... אוקיי, הנה, עכשיו אצלך, אום. What the hell? Fuck no. Yeah, you said it. Fubar and then son. אני כמעט בטוח שהמשחק הזה יעשה לי התקף לב. אוקיי,
אוקיי, שם אין לנו שום דבר, הייתי בטוח שאני יכול ללכת כאילו לצד ההוא. God damn, another stiff? Who's the lucky winner? Oh, damn it, Buckley. Last time I saw him in the mess hall, he was fit as a fiddle. Poor fucker. טוב, הבחורצ'יק מת. רגע, הוא יורד למטה. כן, אני צריך גם ללכת למטה. רגע, יש לי... אני נראה לי שתי אופציות ללכת לשתי, שתי כאילו כיוונים שונים. טוב, זה לא נפתח. נראה לי שאני אחזור לאיפה שהייתי ואני אלך לכיוון שהבחור שקשם הלך. הנה, הוא הלך נראה לי לכיוון הזה. So, is it just me? Or are you getting a real strange feeling right now? Do I look like a guy who likes to talk about his feelings? You look like a mess on wheels, Chuck. I ain't the only one. Great. Good company. Oh my god. Hey, Chuck. You see that kid over there? No. Feeling all right? נראה לי יש לו הזיות לבחוץ שכזה. מעניין מה הרג את כל האנשים האלה. צ'רלי, get over here. השאלה שלי כאילו אם הם הרגו את עצמם או ש... או שאיזושהי מפלצת או משהו כזה? אני כבר מוכן עם עם האצבעות על הכפתורים, כי אני לא יודע מתי אנחנו נצטרך להשתמש בזה. כן, יש את הגז הזה בכל מקום. רגע, זה לא האזור הזה עם הארונות קבורה או משהו? Come here. Oh God, no. Charlie! למדתי למה הוא ניסה לרסס את זה, כאילו, מה הוא חשב לעצמו? הנה, עכשיו הוא מת, כאילו? הרגו לנו את השחקן, חברים. השחקן שלנו מת. Huh?
Okay. נראה לי שכולם מתו. זה כאילו כל פעם שמסתכלים על הדבר הזה, על היצור הזה או משהו כזה, אז הם פשוט מתים. Hello, and welcome to my repository. I am the curator, the curator of stories. עכשיו הבנתי מי זה. And hate, greed, and beauty, life, and death. Stories such as this one. I'm here to record the story you choose to tell. You see, this tale is only part written, and the choices you make will complete it, and determine whether the lives of those with whom you are interfering continue to flourish, or whether they are snuffed out. You see, we each make decisions according to our own moral compass, and we have to live with those decisions or die by them. But you shouldn't fear death. It is, after all, inevitable. It is the tax one pays for having lived, and it comes eventually to everybody. Still, none of us want for it to come too soon, do we? As in life, the actions you take matter. The choices you make will affect others. I'll be keeping a close eye on your progress. It's not my place to interfere, but I might be persuaded to offer the occasional hint. Here's one for free. There are pictures in this world that can show you some possible futures. If you can find them and study them, they may just help you to make better decisions. Or should I say, decisions that result in the outcomes you would prefer. That's all for the moment. We'll talk again soon enough. We'll have the opportunity to account for all the actions that you've taken, or whatever mess you've made. Okay. אוקיי חברים, אנחנו נסיים פה להיום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.